פרק ה'. על כן ייזהר שלא יהיו צעדיך נוטים מדרך אבותיך ומנתיב הראשונים לדרך חדשה בדויה מהלב, וייזהר שלא תסמוך על שכלך ושלא תלך רק אחר עצתך ושלא תתחשב רק בדעתך, ואל תחשוד את אבותיך שהדרכים איך להגיע לטובותיך שהנחילו לך אינם נכונים, ואל תסתור את העצות שלימדו אותך, כי אין אף עצה שתעלה ברעיוניך שהם לא ידעו אותה כבר לפניך, ולא שהבינו את כל הטוב והרע שיצמח בהם. רבי עקיבא אומר בפרקי אבות, מסורת סייג לתורה. מילה סייג פירושה גדר, מסורת סייג לתורה. אומר חובת הלבבות, לאחר שהראיתי לך בעליל שהשכל איננו יכול להוות מחסום מפני הידרדרות אל תחום הכפירה המוחלטת, ואדרבה, ככל שהשכל של האדם חזק יותר, הוא יכול למצוא לו פתחים והיתרים לכל הנבזויות שבעולם. כל דרך היא ששר באליו. יש אנשים שיכולים להתיר עריות בפרהסיה, עם ראיות, עם פסוקים, עם הוכחות. לא יאומן. עד איפה אפשר להגיע? אין גבול. אין גבול. מה הדרך איפה? שאל כל אחד, זה מה הדרך? אם השכל שלי הוא גם כן כבר לא ערובה, אם כן, אז מה כן? אנה אני בא? מסורת סייג לתורה. כדי שאדם לא ייפול מן התורה אל התהום, צריכים גדר. הגדר זה מסורת. שאל אביך ויגע אתך, אומר משה רבינו, זקניך ויאמרו לך, אל תיטוש תורת אביך, וכהנה פסוקים רבים. אומר חובת הלבבות, אל תשנה, תמשיך הלאה, כמו אבא, כמו הסבא, משה קיבל תורה מסיני, מסרה לישוע וישוע לשקדים, וכך זה הולך עד היום. כל האנשים ששינו, עם כל מיני הסברים וסברות ופלפולים, בסוף מצאו את עצמם מחוץ לגדר, מחוץ לתורה. תמיד. מה אתם חושבים, שעובדי האלילים בתקופת התנ"ך, בתקופת אחאב, היו אנשים פשוטים? אתם חושבים שנביאי השקר היו סתם עמי ארצות? מה פתאום? היו אנשים גדולים, אבל שינו, לא ביטלו דעתם לפני רבותיהם, לא ביטלו דעתם לפני הוריהם, הם חשבו שהם יש להם דרך חדשה. הם דרך חדשה. ובסוף הגיעו לעבודה זרה. וכך בכל דור. מאוחר יותר היו צדוקים בזמן בית שני. מאוחר יותר, תקופת הגאונים, היו קראים. וכולם הגיעו עם כל מיני סברות ופלפולים ודברים, וכולם היה להם רבנים גדולים שלא תהיה לכם טעות. גם לעובדי האלילים הייתה קשה. מה אתם חושבים? שקורח היה סתם איזה פוליטיקאי שבא לעשות איזה מרידה נגד משה לבנות קואליציה אחרת? קורח הלך גרטל גדול, קורח הלך שטריימל גדול, קורח מנושא הארון היה. קורח היה לו רוח הקודש וראה שבעוד מאות שנים יקצה ממנו שמואל הנביא. מה אתם חושבים, שקורח היה יכול לשכנע 250 ראשי סנהדראות אם הוא היה סתם איש פשוט? אז זה פוליטיקאי קטן מה פתאום. והגיע לאן שהגיע. הגיע. כי הוא לא היה מוכן לבטל את דעתו לפני משה. הוא היה מוכן. ואמר חידושי הרי"ם, מה הייתה הטעות של קורח?
כוח רע שהוא בעל מדרגות עצומות, והוא ראה שיש לו רוח הקודש, והוא ראה שהוא רואה שיצא ממנו שמואל הנביא בעוד מאות דורות, מאות שנים, עשרות דורות, סימן שהוא בדרגה גבוהה. הוא לא ידע שאת כל הכוח הזה הוא קיבל דרך משה. הוא לא ידע שאת כל הכוח של הקדושה, הכל זרם לעולם דרך משה. משה קיבל תורה. וכשהוא התמרד על משה, הוא נפל מכל המדרגות. עד שול תחתית. עד שול תחתית. זו התחלה, זו התבטלות. זה אומר חובת הלוות, יזהר שלא יהיו צעדיך נוטים בדרך אבותיך, ומנתיב הראשונים, דרך חדשה בדויה מהלב. אתה תגיע בכוח הסברות, וכמובן גם מקורות מהתנ"ך, מראשונים, מאחרונים, אבל אתה ממציא דרך חדשה. יזהר שלא תסמוך על שכלך, ולכן כמה ששכלך גדול יותר, הוא ישמש לך לרועץ, זה מה שהתבהר בקטע הקודם. שלכן התורה נמשלה לאש, היא יכולה לחמם, היא יכולה להעיר, אבל היא גם יכולה לשרוף, בשימוש בלתי הולם, בלתי זהיר. היא יכולה להאיר עיניים, אבל היא יכולה גם לסמא. אתם יודעים, השמש מאירה לכולנו, אבל אם אדם מסתכל בשמש, אתם יודעים שהוא יהיה עיוור? אם אדם מסתכל באור של השמש, הוא יהיה עיוור. זה אור מדי חזק. לכן כשמסתכלים תמיד על ליקוי חמה, צריך זכוכית עם פיח. כי אם באדם מסתכל ישירות בשמש, הוא יהיה עיוור. זה אור מדי חזק. ככה גם כאן. כל דבר שאדם ירצה בעצמו לסלול, הוא נכנס לסכנה עצומה. עצומה. ולכן, גם גדולי רבותינו, שזכו להנהגה מהקדוש ברוך הוא צמודה, אז ישמרו אותם מהשמיים, והם ידעו לזה. מי לנו גדול מהגר"א? מי לנו גדול? מלאך השם. שלא היה דורות דורות. והוא החליט שצריכים לעשות ברכת כהנים. אף אחד לא יודע למה כל האשכנזים לא עושים ברכת כהנים באירופה. בעולם. רק בישראל יכול לעשות. בכל העולם, אשכנזים עושים ברכת כהנים רק במועדים. פסח, סוכות, פסח, סוכות, שנה, רק במוסף. ואם זה יוצא בשבת, לא עושים. כמו שבשבת לא עושים. לכן בחוץ לארץ זה אירוע גדול. כשיש ברכת כהנים, באים אנשים והילדים, כולם, בנערינו ובזקנינו. לא, אף אחד לא הסביר. רמה כותב משהו, אבל... אז הגר"א הקלט שעושים ברכת כהנים. כי הגר"א, מה שהוא חשב, הוא חלק גם על ראשונים. בערב באו לקחו אותו לבית סוהר. מישהו הלשין עליו לשלטונות שהוא מרגל. לקחו אותו לבית סוהר, חקירות, בסוף השתחרר. אחרי כמה זמן הוא עוד פעם הכריז, מחר בבוקר בכנסת שלו ברכת כהנים. קרה משהו אחר. היה חולה, וככה 3 פעמים. אחרי 3 פעמים הגר"א אמר סטופ, מן השמיים לא נותנים לי לחדש ברכת כהנים. זהו. גם אותם רבותינו כמלאכים, אתם זכו, זה המנהג. מה אמר הגר"א? זה רצון השם, אני לא יודע בעצמי למה. כי לפי כל ידיעתו בנגלה ובנסתר וכל התורה הייתה לה כף היד. אין לזה שום סיבה. אבל זה רצון השם. כלומר, מה שרבותינו הקדמונים, בעלי התוספות, הנהיגו כשבאו לאירופה, זה רצון השם. ואני לא רצה לשנות את זה. לא רצה. כן, קל וחומר אנשים שהוא כלום, באים משנים דברים, משנים מנהגים, עם כל מיני פלפולים וסברות וכדומה, וברור שהדבר הזה אסור, וברור שהדבר הזה יוביל אחר כך למדרון תלול. אל תחשוד את אבותיך שהדרכים
איך להגיע לטובותיך אינם נכונים. אל תסתור את העצות שלימדו אותך, כי אינה עצה שתעלה ברעיונך השם לא ידעו אותה. יש אנשים שהם חושבים שיותר חכמים מאבא ומהסבא ומהרשב"א ומהרדב"ן וכדומה. ובקיוויגר כותב תשובה. קיוויגר ידוע שהגדול הענבים, כעוצם חוכמתו, עוצם הענבה שלו. לא יתואר. ולמרות זאת, פעם מישהו כתב לו בתשובות רבי קיוויגר, מישהו כתב לו שאלה, ובשאלה הוא כותב שתוספות טעו והרמב"ם טעה, וזה לא הבין את הגמרא, וזה לא הבין את הקצר. רק הוא החכם הכתוב. רבי קיוויגר כותב לו תשובה מאוד חריפה, מאוד חריפה, שאסור בכלל להגיד דברים כאלה. איך יעלה בדעתך שהתוספות טעו והרמב"ם טעו ורק אתה מבין את הכל? זה כתוב שם. אבל מפי השמועה מוסיפים שרבי קיוויגר כתב לו לכבוד הרב החמור הגדול. הוא כתב לו, למה אני כותב לך את התואר הזה? כי כתוב בגמרא, אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. אם ראשונים כבני אדם, הרי אנו כחמורים. ולא כחמורות, מאחר ואתה מתייחס לראשונים, לרשב"א, לתוספות, כבני אדם, הוא אמר ככה, אני אומר ככה, אז מה? הוא בן אדם, הוא יכול לטעות, גם אני יכול לטעות, כולנו שווים. זאת אומרת שראשונים כבני אדם, אז אתה חמור. אבל מאחר ואנחנו מתייחסים לרבותינו כמלאכים, ככה כותב החזון איש באיגרת, אם הרשב"א מתווכח עם הרמב"ם, זה כמו המלאך גבריאל והמלאך מיכאל. זה לא כמו אנחנו. חז"ל אמרו, גדולה ציפורנם של ראשונים, ממותניהם של אחרונים. אתה חושב שאתה מבין יותר טוב מהם? אני קראתי דברים כאלה, ממש מצמררים, שהרשב"א לא הבין את המציאות והרמב"ם לא תפס את זה, יום אנשים ככה, ואז הם יכתבו תשובות נוראיות, תשובות להלכה של כל מיני רבנים. חד ושלום, אל תחשוב לרגע שזה לא עלה בדעתך. מה שכל אתה חושב, הם חשבו את זה וידעו את זה, הבינו והחליטו לא ככה. כתוב בגמרא שדבורה, דבורה הנביאה, לאחר הניצחון, לשירת דבורה, היא אמרה, עד שקמתי אם בישראל, מיד הסתלקה ממנה רוח הקודש. באמת? עד שקמתי דבורה, עד שקמתי אם בישראל, מיד הסתלקה ממנה רוח הקודש. אם בן אדם חושב את עצמו, אפילו הוא יהיה נביא, שהוא יותר מאחרים, מיד מסתלקת מדרכו. כל הגדלות של רבותינו הייתה התבטלות נוראה כלפי דורות קודמים. היה בן אדם אחד, הוא לא מכותב מי, גאון עצום וכתב ספר גדול וחשוב. והחזון איש אמר שלמה הספר הזה אף אחד לא מכיר אותו, הוא לא נפוץ, הוא לא מצוי, כי המחבר השתמש במילים קשות כלפי דורות קודמים, שעשה להם קושייה, וזה לא מבין ככה וככה, בתוך זה. אבל זה הספר שלו נפוץ. השתמש בביטויים קשים, הוא לא זכר שלו. דרכם של חכמים, גם כשחולקים על מישהו בלשונות של כבוד, בלשונות של דרך ארץ, אחרי המחילה, יש לי קושייה, תראו מי לנו גדול חכמים. כשרב קיוויגר שואל קושייה על תוספות, תראו בצד, בגילי נשס, ולא זכיתי להבין את דבריהם, והשם יאיר עיניי. הוא לא אומר, התוספות לא צודק, התוספות לא הבין את הגמרא. לא זכיתי להבין דבריהם, והשם יאיר עיניי. מתוך התבטלות אמיתית, זה לא סתם ביטויים. לכן אמרו חז"ל,
פני משה כפני חמה, פני ישוע כפני לבנה. מהפירוש התבטלות. לבנה אין לה שום אור משלה. ישוע כל המציאות שלו, וישוע נער לא ימיש מתוך האוהל. בין כמה ישוע היה כשכתוב עליו וישוע נער? בן 60. בן 60. אבל הוא הרגיש את עצמו על יד משה כמו נער. כמו נער. זכה ישוע להיות המאני, היו תלמידי חכמים יותר גדולים ממנו בדור. ישוע היה סך הכל שר 50. לא שר מאות ולא שר אלפים, והגדלות זה בתורה. וכשנשתכחו הלכות דימי אבלו של משה, לא ישוע ידע לפתור את השאלות. החזיר המתניאל בן כנס בפלפולו. ישוע לא ידע. אז למה זכה ישוע להיות המאני ולא התניאל בן כנס? כי הייתה לו מידת התבטלות יותר גדולה מכולם. זה הפירוש. בני לבנה. בני לבנה. שהוא ענה. זה מה שהוא אומר כאן. תעזוב את הגאווה שלך. הגאווה שלך שהיא יסוד הטומאה. הגאווה היא יסוד הטומאה. היא גורמת לך לחשוב שאתה יותר חכם מהדורות הקודמים ולבטל את המנהגים של קודמים. זה אל תיטוש. אל תבטל. כתוב בגמרא, שלחו מתם. שלחו שאלה מבבל לארץ ישראל. כגון ענן, דבקינן ועיבורא דאח. היום יש לנו תאריכים. אין כבר קידוש החודש, אין דנדרין, אין כלום. ואני יודע עכשיו מתי יהיה חנוכה בעוד 50 שנה. יש לי לוח ל-200 שנה. אז בשביל מה צריכים לעשות יומיים בחוץ לארץ? בשביל מה צריכים לעשות יומיים יום טוב? פעם שהיו מקדשים את החודש, לא ידעו בדיוק, והדליקו מדורות, וקלקלו השומרונים. לא. שלחו מתם. ענו להם, היזהרו מנהג אבותיכם בידיכם. היזהרו מנהג אבותיכם, כלומר, אבל פי שהטעם הזה כבר לא רלוונטי, תמשיכו את המנהג. זה דרכם של ישראל. וההרס בכל מקום התחיל כשביטלו מנהגים, לא הלכות. לא הלכות. אחרי שביטלו מנהגים, התחילו לבטל הלכות דרבנן, לא דאורייתא. לא דאורייתא. אחר כך גם ביטלו מנהגים דאורייתא, ואחר כך הוא התנצרו לגמרי. והכל מתחיל מתי שאתה מבין. אתה מבין? אז כשאתה מבין, אתה יכול להביא ראיות לכל מיני דברים. ככה התחילה ההשכלה, אמרתי לכם, משה מנדלסון היה תלמיד חכם גדול, ומקפיד במצוות גדול, מספיק קלה כחמורה. אלא מה? מה שכל היהודים נוהגים לשבת בגטו, לגור בגטו, לא להתחבר לגויים, זה טוב בשביל פעם. הרבה שנים הגויים היו פרימיטיביים, הגויים היו עובדי אלילים, אבל עכשיו הנוצרים, בואו נשב איתם ביחד על כוס קפה, ונשכנע אותם שהיהדות אמיתית, היהדות טובה, בואו נשבור את המחיצות, נשבור את הכל, ככה זה התחיל. ואחד הפילוסופים הגדולים שהחבר שלו, כתב לו מכתב, אתה ממש מחובר איתנו, יודעת כל התרבות, למה שלא תתנצח, מה חס ושלום, לא בא בחשבון, מה תדבר. אפשר לשמור את היהדות. אבל הוא שבר את המנהגים, את המנהגים. הוא שבר את המנהגים, הוא לקח את התורה ותרגם אותה לגרמנית. לא היה לנו כזה מנהג. יהודי לא ידע גרמנית, נו. כמו שיהודי לא ידע פולנית ולא רוסית, יהודים לא ידעו את השפות של המדינה. לא ידעו. הוא שבר את המנהג, רגע מה, אז רגע, אם אני יהודי אסור לי לדעת גרמנית? למה לא? פולנית, למה לא? אז איך הוא ילמד ליהודים גרמנית? אז לא האינטרנט, איך הוא ילמד להם גרמנית? הוא לקח את התחומש, תרגם אותו, הוא ידע גרמנית יותר טוב מהגרמנית, תרגם אותו לגרמנית קלאסית, אז כל אחד בבית יקרא כאן את העברית, כאן את הגרמנית, זה מדהים, גרמנית. כשאמרו לקיסר הגרמני שיש יהודי אחד שיודע גרמנית, הוא אמר תקראו לו, תראו לי, איפה יש אחד כזה? אז קראו לו, הראו לו את מנדלסון. שינה מנהג.
תראה לי בכל השולחן ערוך שכתוב שאסור לעשות תנ"ך עם תרגום לגרמנית. תראה לי. לא כתוב, זה מנהג. המנהג שלא היה לנו. כשלקחו ועשו את תרגום ה-70, תרגמו את התורה ליוונית, כתוב בגמרא שירד חושך לעולם, רק לאותם חכמים שתרגמו לא הייתה להם ברירה, אמרו להם אם לא יתרגמו יהרגו אותם, אז תלמי לקח, סופר בגמרא וגילה 70 זקנים, שמו אותם בספינה, שלא יעתיקו אחד מהשני והביאו לתרגום, לא הייתה להם ברירה, זה אסור. איפה כתוב? לא כתוב באף מקום, אבל המנהג היה לא ככה. ועד היום אף אחד לא מוצא, שלא תהיה לכם טעות, שום סטייה בתרגום של מנדלסון, שום מודרניזציה, אפילו לא כמו מפרשים של התנ"ך מודרני, יש אנשים דתיים, מודרניים, כתבו פירוש על התנ"ך היום, לפני 30 שנה, 60 שנה, לא משנה שמות. אז בעתיקות מצאו ככה, אז כתבי חמורבי אומרים ככה, אז בשפה השומרית היה ככה, מי ביקש מכם את זה? לא, אנחנו רוצים להראות שהתורה נכונה ויפה, מי ביקש מכם? רש"י לא השתדל לעשות את זה, רש"י זרק כמה מילים בצרפתית שבן נביא הבין בסוגריים, לא מדובר. מי ביקש מכם? אף אחד לא ביקש את זה. מי ביקש מכם להכניס את כל הטומאה לתוך החומש? אף אחד לא מצא. כשהביאו את החומש של מנדלסון לחתם סופר, הוא לא פתח את זה אפילו, הוא הריח, זרק את זה ככה על הרצפה, ממש, הריח אותו, זרק אותו ככה על הרצפה, תחתיו. כי כותב חובת הלבבות, רואים החכמים בליבותם מה שלא רואים הפיקחים בעיניהם, הוא הרגיש שזה טמא. והטומאה הזאת הביאה להידרדרות של כל יהדות אירופה. מהו שינה מנהג? מנהג שלנו אין חומש בשפה זרה. מנהג שלנו לא מתחברים לגויים, זהו זה. צריכים לצאת לעבודה, צריכים לעשות ביזנס, אז יהודי ידע בערך נגיד 100 מילים, כמה זה עולה, תבוא אחר, תלך בבוקר, זהו. החפץ חיים הייתה לו מכולת, כפר ברד, וכמובן היו הרבה לקוחות גויים, והחפץ חיים לא ידע פולנית. אז איך הוא מחר? יודעים, איזה 20-30 מילים, כמה צריך לדעת כמה זה עולה, תבוא מחר, תבוא מחרתיים, תשלם על כסף, זהו. כשהוא הוזמן לראש הממשלה הפולני, הוא דיבר איתו ביידיש. כי הוא לא ידע פולנית. וככה כל חכמי ישראל, ככה כל ישראל. אבא שלי סיפר, אצלהם בבית אף אחד לא דיבר מילה אחת פולנית. מה הקידיש? אצל היותר מודרניים כבר דיברו פולנית בבית. אלה שהם ככה. כשמישהו שינה רק את הקצה של הצווארון במעיל, ידעו כבר שהוא מתחיל להיות בדרך. ככה זה. לא שינו לבושם, לא שינו שמותיהם. בכל מקום. כל אחד עם המנהגים שלו. אל תיטוש תורת אמך. התחלת השינוי של מנהגים היא קריסה. ככה המשיכו בכל מלאכת אותו דבר. בניגוד לעולם שהוא מודה. כל שבועיים משנים נעליים, כל שבועיים משנים בגדים, משנים חולצות, משנים רצמלות, הכל זה העולם, זה הדינמיקה שלהם. ישראל המשיכו בדרכם. בכל המציאות. זה הדבר ששמר עליהם. אבל אם אתה חושב שאתה יותר רחם, ואתה מבין שמה שלא הבינו הקדמונים, אז תיזהר, אתה תיהרס לגמרי. זה אומר רבי עקיבא, פרקי אבות. מסורת, סייג לתורה. כלומר, התורה לבד היא לא מספיקה. כי מהתורה, מה אתם חושבים שישו לא ידע תורה ידע? אתה יכול להיות נוצרי עם התורה ביום. כל הנצרות מביאה ראיות מהפסוקים, מהתנ"ך, מה אתם? כל הברית החדשה. אתה לא יכול. יכול להגיע עד שאול תחתית. זה מה שמקודם, וכמה יש לך יותר שכל,
אתה תוכל לעשות יותר מניפולציות עם התורה. עד הסוף. ואנשים הגיעו לתאומות הכי גדולות, בין אם זה שבתאי צבי, בין אם הייתה כת של פרנקיסטים. 100 שנה בערך, 80 שנה אחרי שבתאי צבי, הייתה קבוצה בפולניה של אחת פרנק. הקבוצה נקראת פרנקיסטים. והיא הגיעה לדברים הרבה יותר גרועים, הרבה יותר מנוכלכים, מה ששבתאי צבי פיקמה. מתוך התורה, שלא יודע לכם טעות. עם התפילין על הראש, הם עשו את הגילוי עריות הכי גדול. מתוך הבנה שזה מתקן את העולמות, ומוצאים מהקליפות, ועל פי הקבלה הזאת, והקבלה הזאת, והכל. כן, כתב פרנקיסטים. למה? כי הם לא הסכימו לקבל מה שאבא שלהם אמר, ומה שהרבי אמר. הם יותר חכמים. לכן אתה חייב לשים על עצמך מגבלה, כאן מגיעה מידת הענווה. מידת הענווה. של התבטלות. מסופר, זה חידושי ערים, זה היה גאון עצום, מוח שלא מצוי בכלל. הוא כתב פירוש על כל חושן משפט. ספר עצום בלמדנות. שהוא הביא את זה לרבו, הרבי מקוץ, כלומר לוקח את הספר, לך תשרוף אותו. הוא לא שאל למה, לקח את הספר, הכניס אותו בעשרה. אחרי זה מישהו שאל את הרב מקוסט למה הוא אמר לו את זה. אבל כי אם הוא היה מוציא את הספר, אף אחד לא היה לומד יותר את השח. זה עולה על השח. אז זה, הרב אמר, אז זה, חרשים למה. הוא כבר חשב את כל החשבונות שלך, שהספר שלך רצו להביא תועלת, ועשו את זה ולירד לחכמים, והוא אמר ככה, זה ככה. הוא אמר ככה, זה ככה. אבל מי שחושב את עצמו יותר חכם, מהרב שלו, מאבא שלו, אחרי זה הוא יותר חכם משלוש דורות אחורה, אחרי זה מ13, והוא יהיה יותר חכם ממשה רבנו גם. זה הדבר שהביא להרס של התורה בכל מקום, לכן הוא מזהיר. היזהר שלא יוצאדיך נוטים מדרך אבותיך, ומטיב הראשונים לדרך חדשה בדויה מהלב. בדויה מהלב. ויזהר שלא תסמוך על שכלך, אלא תבטל את השכל שלך לדעת רבותיך. זה הפירוש ישוע כפני לבנה. ביטל את כל המציאות למה שמשה רבינו אמר. וככה התורה שהגיעה אלינו במקוריותה זה מאותם אנשים, שלא סמכו על שכלם, אלא ביטלו דעתם לרבותיהם. ביטלו דעתם לדורות הקודמים. זה הפירוש. זאת הדרך היחידה להילחם ביצר הרע. מסורת סייג לתורה. להגיד, זה הגדר. למה ואיך ומה פתאום ואם, אני לא רוצה לקיים איתך ויכוח בכלל. זה הכל. כי עם השכל בן אדם יכול לעקור את כל יסודות התורה והאמונה. מבלי שום גדר שהיא. לכן כל אחד צריך להכניס את עצמו את זה בראש. מסורת סייג לתורה. זאת הדרך הראשונה להילחם מהיצר הרע. אתה את הגדר לא עובר. כמו שלמדינה יש גדר ביטחון. מי שעובר את קו הגבול יורים בו. יורים בו. יש קו גבול שעובר, אומרים לו עצור. לא עוצר, יורים באוויר. לא עוצר, יורים ברגליים. לא עוצר, הורגים אותו. אבל מה קרה? הוא אין לו נשק, הוא לא מסוכן, הוא לא כלום, אבל עברת את הגבול. ואם אתה עובר גבול מדיני, תדע לך מראש, אנחנו נרוג אותו. זה חוק בינלאומי בכל מקום בעולם, כי עברת את הגבול, אתה גדר. יש גדרות. וכאן המנהגים של החכמים וההלכות בכל הדורות, זאת הגדר שהחזיקה את עם ישראל.